שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין 3 עוגות שמרים בתבנית אחת במילוי חלבה, שוקולד ותמרים. המצרכים הם קילו קמח מנופה, 3/4 כוס סוכר, חצי כוס שמן, 1.5 כף שמרים, כפית אבקת אפייה, כף שטוחה מלח ו500 מיל מים. מצרכים למילוי החלבה: ממרח חלבה, אגוזים טחונים וקוקוס. למילוי השוקולד: שוקולד למריחה ומעט קינמון. למילוי תמרים: ממרח תמרים ואגוזים טחונים. להברשה: ביצה וכפית דבש. לציפוי: כף דבש ו2 כפות מים רותחים. הכנת הבצק: אני מוסיפה לקערת הקמח את הסוכר, השמרים, אבקת אפייה, השמן, המלח והמים ולשה עד לבצק אחיד. הבצק דביק. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק וממשיכה ללוש לבצק אחיד. חשוב מאוד לעבד את הבצק היטב. אני משמנת את הקערה. אני משמנת את הבצק ומניחה בקערה. מכסה במגבת ומניחה בצד לשעה. אופן ההכנה: לאחר שעה הבצק תפח. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק ולשה מעט. אני מחלקת את הבצק ל3 חלקים שווים. עוגת שמרים במילוי חלבה. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק ומרדדת למלבן מאורך.
בעובי 0.5 סנטימטר. אני מיישרת את הבצק מסביב. אני מורחת מעט שמן על הבצק. אני מורחת את החלבה על הבצק בשכבה אחידה. אני מפזרת מעל אגוזים טחונים. אני מפזרת מעל קוקוס. ומגלגלת את הבצק עד הסוף. אני שמה נייר אפייה בתבנית ומשמנת את הנייר אפייה ואת התבנית מסביב. ומניחה את הבצק במרכז התבנית בצורה עגולה. עוגת שמרים במילוי שוקולד וקינמון. אני מרדדת את החלק השני של הבצק למלבן מאורח ומיישרת מסביב. מורחת שוקולד על הבצק בשכבה אחידה. ומפזרת מעל קינמון. ומגלגלת את הבצק עד הסוף. מוסיפה את הבצק לתבנית בצורה עגולה. ומניחה בצד. עוגת שמרים במילוי תמרים ואגוזים. אני מרדדת את הבצק למלבן מאורח. ומיישרת מסביב. אני שמה את ממרח התמרים על הבצק ומורחת בשכבה אחידה. אני מפזרת מעל אגוזים טחונים. אני מגלגלת את הבצק עד הסוף. אני מוסיפה את הבצק לתבנית בצורה עגולה, וכך אני ממלאה את כל התבנית.
אני שמה את הכף דבש בתוך הביצה ומערבבת היטב ומורחת על העוגה. אני לוקחת את שאריות הבצק ומגלגלת. אני מוסיפה חתיכות מעל הבצק בין החיבורים כדי שהעוגה תיראה יפה. גם על השאריות של הבצק שהוספתי, אני מורחת ביצה. מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כחצי שעה עד לצבע זהוב יפה. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומניחה על רשת. אני מוסיפה את המים הרותחים לדבש ומערבבת היטב ומורחת על כל העוגה. אני מכסה במגבת ומניחה בצד ומצננת לחלוטין. כשמכסים את העוגה במגבת, היא נשמרת רכה. שלוש סוגי טעמים של עוגות שמרים בתבנית אחת. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.